יותר משבוע מאז שהעולם השתנה לחלוטין, שבהן הדמעות הפכו למוטיב מרכזי ביום שלי. דמעות של עצב, של ייאוש, של חרדה, של אבל, של אין לי אוויר, של נמאך לי הלב, של איך אפשר להכיל את הזוועה. דמעות קטנות של זולגות מעצמן, או דמעות שבאות עם בכי שמרעיד את כל הגוף, הכל מהכל בגלים. ויש גם דמעות של התרגשות על האחווה האנושית שהתגלתה פה במלוא עוצמתה, על חיבור בין אנשים, לפעמים זרים לחלוטין, על הרצון המתפרץ לעזור, על אס-אמסים של אכפתיות מאנשים שלא שמעתי מהם המון זמן, על הערבות ההדדית והנתינה שחונקים את הגרון. ואת הדמעות האחרונות העלו בי הסרטונים האלה שהגיעו מרחבי העולם. משהו בחיבוק הקולקטיבי הזה, בתמיכה, בסולידריות האנושית הבסיסית, ברגע הזה, הרגע הזה, שאת מבינה שהכאב הזה, אנחנו לא לבד בו. מרגש פשוט כל פעם מחדש. קולות של תמיכה. והיום אנחנו רוצים להפנות זרקור לקולות האלה שעולים כאן, סביבנו, בכל מקום. משהו גדול קורה פה. לצד השכול והאבל והכאב הנורא, החברה האזרחית בישראל מתגלה במלוא עוצמתה, מגייסת את כל היכולות והכישורים שלה לבנייה ועשייה טוב, להושטת יד לעזרה ותמיכה בכל תחום אפשרי. שאגב, אנחנו ממליצים להצטרף אליה, היא עושה טוב גם לנותנים, גם למקבלים.